איך היית מתחיל עם מישהי? בתור ברמן אני אמור לדעת, אבל אני ממש לא יודע. להחמיא להם על דברים שלא צריך להחמיא. נסיך! קשה לשתכן, להגיד לו את הגיל שלי. ולשמע, מה הוא מציע? בדעת שלנו זה קשה. את האמת שהייתי אולי לחפש משהו שיצחיק אותה? תשמע, אתה ממש מוצא חן בעיניי. אין דרך טובה לעשות את זה, זה פשוט מביך. את באה לפה הרבה. אתה אוהב את מה שאתה עושה? נראה לי הכי הגיוני. אתה רוצה להיות אבא? זה הדיבור. כמה ילדים אתה רוצה? מה זה זה? אני לחוצת חתונה. לעשות איתו טיעונה. ראיתי בסדרות טורקיות, ככה קרה והתחולה בתחילת השני. זה בעיקר לא להיות אותנטי. How are you doing? אז פשוט להיות אמיצה ולהתחיל עם מישהו. ויש הרבה בחורות שיסובבו אתכם. שמרו על עצמכם.